יש מילה מאוד מעניינת שמתייחסת לשנה, מלשון חדש, ופוקס, שהמילה שנה, לשון, שזה חוזר על עצמו. עכשיו השאלה, מה הפירוש חוזר על עצמו? מה הפירוש? אז תדעו לכם, כתוב ברמח"ל, שבעצם כל יום שקרה משהו בהיסטוריה, משהו חשוב באותו יום, בעצם הכוח הזה, הוא קיים במשך כל השנים. למשל, אם תפתחו את ההיסטוריה בתשעה באב, מי יודע מה קרה בתשעה באב? אז אתה תראו שבתשעה באב חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, גלות ספרד, גוש קטיף. תסתכלו. תשעה באב, יום מסוגל לחורבנות. אז זה לא מקרה, זה לא במקרה קרה. יש משפט חשוב מאוד, קוראים, המקרה לא ישנה. מכירים את זה? המקרה לא ישנה. בא מורה לבית ספר, אומר לתלמידים, מגיע לי מזל. אומר לו, מה קרה? אומר, היום הלכתי בדרך לישיבה, מצאתי שרשרת זהב. $10,000. מחיאות כפיים סוערות למורה, שזכר. למחרת הוא חוזר, חבר'ה, מגיע לי מזל. הלכתי לישיבה, בדרך, מצאתי חבילת דולרים, עוד $10,000. כל הכבוד, מחיאות כפיים. אחרי יום שלישי, חבר'ה, היום באתי לישיבה, בדרך, מצאתי יהלום. $10,000. $10,000. מה כל התלמידים יעשו? הלכו לפניו. כן, הלכו לפניו. איזה שוב. הם יגידו שנראה שאחרי שאתה מלמד אותנו בשעות המאוחרות של הלילה, אולי ביקרת בבנק, אבל לא בתור קליינט, אלא בתור לקוח. לקוח את ספר התורה. אומרים על הגנב, גנב מדופלם, יש הלכה שעשו לדם בשדם במקום בבוקר, צריך ליטול ידיים כמה שיותר מהר. לא ללכת 400 ללא נטילת ידיים. ויש גנבים שהוא לא יכול ללכת 400 בלי נטילת ידיים. צריך לקחת משהו. אז יגידו, מי שיגיד, אדוני המורה, ספר לסבתא. זה לא זה, אני לא יודע בדיוק אתה, איך אומרים, אתה תירוצים. המקרה לא ישנה, לא יכול להיות דבר שהוא מקרי, שהוא יחזור על עצמו הרבה פעמים. לא יכול להיות. אז אם בהיסטוריה, תומר, שמעת? המקרה לא ישנה. דבר שהוא מקרי, שהוא לא מתוכנן, לא יכול לקרות שהוא יחזור לעצמו הרבה פעמים. עכשיו, היה באמריקה, אני חושב שאחד זכה כמה פעמים בפייס, הלכו לבדוק בדיוק איך יכול להיות שהוא זכה. מה התברר? שהוא טיפל בכדורים, הוא דאג שהכדורים יהיו כבדים יותר. יודעים את זה או לא יודעים את זה? לא. לא יודעים. הרי הפעם היה מכונה עם כדורים, אז הוא דאג שהוא כל פעם להחביא את הכדורים, ופשוט ראו שמתברר שהבן אדם זוכה קבוע. אז זו שאלה מאוד מעניינת. איזה כישרון סטטיסטי. או, כישרון אחר. לא שמעתם על זה? לא. שפשוט הוא דאג לכדורים, הוא פתח אותם, הוא דאג שהם יהיו יותר כלים, ושהיה רוח שואב, אז הכבדים יישארו ואלה הם היו יוצאים. הוא ידע כל פעם, הוא דאג שכל פעם הכדורים, שהוא למלאכם שלך, מה הוא חושב? זה, את אח שזה אח, איזה? כן. איזה אח זה? הכי גדול. אז אנחנו לא מכירים, לא, אותך לא פגשנו עדיין. לא, פגשתי אותך. יכול להיות שאתה פגשת אותי, אני לא פגש אותך. את שמואל אני מכיר. כן, אתה נעשה ברכה. ברוך אתה אדוני, אלוהים, מלך העולם, בורא פרי האדמה. המקרה לא ישנה. עכשיו, זה שעם ישראל יצא לפני 3,000 שנה בפסח, זה לא קרה במקרה. ובעצם צריכים לדעת שבעצם בפסח יש את הכוח לצאת מגלות לגאולה. זאת אומרת, אם לי יש
קושי מסוים, יש לי קושי מסוים, אם יש לי, אבא שלך פה נמצא, לא, הכל מסוים יכול להמשיך, אני אביא את אבא שלי. אז אם יש לך הרבה, לנו יש כל מיני קשיים, יש לנו כל מיני קשיים, ואדם רוצה, הקדוש ברוך הוא, תן לי כוח לצאת מהקושי הזה. הרבה אנשים באים, הרב, תן סגולה, תן סגולה, כל מיני סגולות. הרב, תן לי כוח לצאת מהקושי שלי, האדווייס, ההיצע שלי, ניתן לו, בפסח, כוון הקדוש ברוך הוא שתצא מזה. כי כמו שעם ישראל יצאו ממצרים, יש אפשרות. קודם כל, המילה מצרים, מה הפירוש? מצרים, הפירוש צר. צר. מצרים, הם פשוט הצרו לישראל. הם, איך אומרים? קבצו אותם. הם הצרו להם. צר. כל העולם כולו גשר צר מאוד. המושג צר, צר ואויב. מה זה צר ואויב? מה עושה האויב לבן אדם? שמדינה לחמת נגמידה, היא מתחילה לדחוף אותה, היא מתחילה להקטין לה את המדינה, לעצר להם. צר ואויב. אז מצרים, יש מצרים. יש מצרים. הפיזית, מקום שעם ישראל היו באיג'יפט, מצרים. אגב, הארכיאולוגים, היו כמה ארכיאולוגים שרצו לבדוק, היה איזה ארכיאולוג או כמה ארכיאולוגים, רצו לבדוק האם סיפורי התורה, בוא נבדוק את סיפורי התורה בארכיאולוגיה. שמעתם את זה או לא שמעתם? אז מישהו הלך, חוקר, גוי, התחיל לחקור, אומר חבל הזמן, מצאו בתוך המצרים, בתוך המוזיאונים, שם של יעקב שמופיע, מופיע שם של יוסף, מופיע המון המון דברים. גם בתוך המים מצאו. רגע, רגע, שוויה, שוויה, תפריע לי. לקח לי את זה. ממש לא יפה. אז יותר מזה, המדענים בדקו, אני אחזור מה שאורל אמר. המדענים בדקו, עשו חשבון, איפה עם ישראל יצאו ממצרים? בוא נבדוק איפה הם הגיעו לים סוף. הם הגיעו לים סוף, צללו ובדקו, הם מצאו גלגלים של המרכבות של מצרים. מצאו גלגלים ומצאו חלקים של עצמות של סוסים. זה אפשר להיכנס ממש. הם עשו, בצאו, גילו, אמרו, מה, איך הגיעו מרכבות מצרים בתוך הקטע הזה? והסיפור הכי חמוד שיש, מצאו באולנד, במוזיאון באולנד, מצאו פפירוס. אתם יודעים מה היה כתוב בפפירוס? מה זה פפירוס? פפירוס זה קלף שהמצרים היו כותבים עליו. פפירוס. פפירוס. בפפירוס היה כתוב, מישהו פענח את זה, כתוב, מצרי כותב את עשרת המכות. שמעת על זה או לא שמעת? לא. אפשר להיכנס דקה אחת, למצוא שם, תיכנס לגוגל על המקום. מצאת את זה, רפאל? תסתכל, כנס לפפירוס של עשר מכות. מצאו, מצרי כותב, כל מצרים מלא דם, וכל העצים נשברו, ממש, הוא כותב את המכות. ובסוף הוא כותב ששונאי הארץ, עם ישראל יצאו מצרים, ועמוד אש הולך לפניהם. וואו. זה העין כבר, רפאל יסתכל, יגיד לנו אם זה נכון. וכמה ישן הפפירוס? הפפירוס שיציאת מצרים, הוא ישן מאוד. ממש, מצרי מתאר את יציאת מצרים. ראיתי זה בשיעור של אמנון יצחק. הם מצאו אותו מזמן, אבל רק לפני 50 שנה, 50-60 שנה, תודה, מישהו פשוט פענח אותו. מצאת את זה או לא? שנייה, לא ברור. היי, אריאל, מה אתה עושה שם? ברוך השם. מחשב. אם אהב. Is anybody else that didn't or can't make it to the shiur, tell them to join the Zoom. No, but said something? What's up, Ben? Okay. אתה חמוד, אריאל. Hello, I turn up the volume. סליחה שלא יחדתי, אני נכת פה. כן, תקרא, בוא, תקרא לנו מה כתוב שם. תקרא לנו במצרית, אבל לא בעברית. בריאו, עכשיו, זה לא יזוז. נשים, להגביע את הווליום או... פשוט אני.
know you want it. Thank you. Can I find out how much you mean? Good. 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 אתה קורא באנגלית, בעברית, מה אתה קורא? נמצאו שרודים מנס חיית ים סוף. אתמול הכנסתי את הכתבה הזאת. פשוט מדהים, אבל מחשבה שלי נחלטתי שמגיע. התגלה המקום האמיתי בו את אחרי שנס חיית ים סוף. אני רק רוצה לראות על הפפיר, זה כמו שאמרתי. אמרת מצוין. זה יותר מה שמצאו בתוך הים. שקראתי שקראת הפתיר, שנוכל לאכול את המרק. כן, קדימה. No service here. Really? Yeah. Wafakha. Wafakha. I don't know if you like this Wi-Fi. הסרט הזה של הגלגלים שראו ושמצאו בים. כן, כן, זה מה שהוא דיבר. זה מה שהוא דיבר. זה קצו פה ש... זה לא יכול להיות, זה המדרס אומר... מה הם מצאו? לא הבנתי. הם מצאו... הפירו שהמצאו הוא בעצם סיפור היציאה המקראית. ואז מה הבעיה? זה לא יכול להיות. זה מהשש את הסיפור המקראי. מסיפר שהוא עוין לישראל. הפירוס עצמו הוא עותק שנעשה בתקופת הממלכה החדשה, כפו בדרך, בדרך כלל אמור להיות חי בתקופת הממלכה התכונה ותקופת הביניים השנייה. זה לא נכון, לא. כן, השנייה. כן. עכשיו יש כאן איזה קישור, אנחנו נפתח אותו. איזה קישור? הרב, כשכתוב אין גאסי את חיים אחרית כראשית, זאת אומרת שיהיה עוד אותה מכות? הרבה יותר מזה. אבל דומה? הרבה יותר מזה, כתוב ש... אותם ועוד? אני לא יודע, אני מתאר, אבל כתוב שהמכות שיהיו לעתיד לבוא יהיו כפלי כפליים. טוב. זה יהיה באותו צורה שלא שבועות עזרה... אני לא יודע את כל הפרטים. אבל זה יהיה. יש דמיון. You're looking for a pattern? טוב, קדימה, guys. It's scary. בעזרת השם הוא מובי. אחר אוס. אמן. ספר בדיחה לפניכם. בדיחה של הרב נמנצל. שתי בדיחות של הרב נמנצל. שתי בדיחות של מצרים, של הרב נמנצל. סתם, שמח את היהודים. היה איש אחד עם עגלה. אז יהיו אנשים לעלות לעגלה, הוא אומר, אתה, מה אתה רוצה בעגלה? כאילו, first class, מקום ראשון, מחלקה ראשונה, שנייה. קיצור, ראשון אומר, מחלקה ראשונה, שילם 50 דולר. לשני, מה אתה רוצה? הוא אומר, מחלקה אחרונה, 10. הוא אומר, באמצע. 30, אמרו לו, אבל כאילו, זאת העגלה, מה המחלקה ראשונה? הוא אומר, חכה, חכה, שתלו לאר, נגיע לאר. מחלקה ראשונה נשאר, שני יורד, שלישי דוחף. זה בדיחה אחת. בדיחה שנייה, קשור לאוכל. היה איש אחד יהודי, קמצן, היה מזמין אורחים, אבל לא היה נותן להם לאכול, היה כל מה מדבר, מדבר איתם שהוא לא הספיק לאכול. ואז בסוף אשתו הייתה לוקחת האוכל, אין שם. אז יום אחד הגיע עיר שלם, אז אומר לו, מאיפה אתה גר? ברוב היהודי, הוא שואל אותו, כן. אומר לו, מה עם X? אומר לו, מת, הוא אוכל. מה עם Y? מת, מה עם זה? כולם, הוא שואל אותו, כולם מתים? אומר, שעיר שלי אוכל, כולם מתים. טוב, נחזור לנו. אז צריכים לדעת, אומר הרב דסלר, אומר הרב דסלר, שבמצרים, בפסח, זה חג הגאולה. חג הגאולה הכללי, וחג הגאולה הפרטי. חג הגאולה הפרטי. ופירוש, מה פירוש חג הגאולה הפרטי? שכל אדם ואדם, גם אם יש לו דברים שהוא תקוע בהם, הוא יכול להיגאל בפסח מהם. כל אחד. שהוא אוכל את המצות והוא מלא לסדר, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, כשם שגאלת את אבותינו למשל, כך תגאל אותי, נניח, מהיצר הזה של כעס. יש אדם שהוא כועס, לא יכול להתגבר על עצמי. הוא מלא לסדר או לא? כל
כל החג, אבל בעיקר בליל הסדר. אז פורים קצת? פורים זה עוד משהו, פורים זה בחינה אחרת. אז לכאורה... פורים זה חג של גילוי האמונה. לכאורה, אז שנה הבאה הוא לא אמור להיות לו את היצרה הזאת? עוד פעם, יש תהליכים בחיים, בכל מיני דברים, שיש תהליך של דבר מסוים שבאמת, אני לא יודע, אדם מכיר את עצמו הרבה פעמים, שהוא יום אחד החליט, את זה אני כבר לא עושה יותר. וזהו, מאותו יום, עד סוף החיים הוא לא עשה את זה יותר. יש הרבה פעמים שאדם אמרה ונשתו, לא משנה, כעז וזה, אמר מילים לאשתו לא יפות. אבל הגאולה היה בדיוק ככה. אנחנו הפעם לא התעסקנו עם המצרים אחרי זה. לא, יש דברים. זה חג שאדם יכול להיגאל. את אשר הייתם מצרים, לא תוסיפו לראותם. עכשיו, יש, כמובן שיש עוד פעם כל מיני תנאים, אבל יש דבר מסוים, כמו שאמרנו, כעס. אדם אומר, הוא לא יכול להשתלט על עצמו, אומר לקדוש ברוך הוא, תעזור לי שאני אוכל להשתלט על עצמי. סיפרתי סיפור, אני אספר אותו עוד פעם. סיפור של גאולת מצרים. לסבתא שלי, זיכרונה לברכה, היה אחות, שקראו לה רוחמה. בואי שמי סיפור יפה. היה רוחמה. סבתא שלי נפטרה, היא האריכה ימים, הרוחמה הזאת. הייתה בגיל 80 ומשהו כזה, והפסיקה לאכול. הפסיקה לאכול. ומה שקרה לה, הפסיקה לאכול, כאילו, והתחילה להתכווץ. כווץ, הייתה גבוהה, תמירה כזאת. כי צורכתי לבקר אותה לפני פסח, הייתה שלד עצמות, והרופאים אמרו לבת, אין מה לנתח אותה, כי אם ינתחו אותה, ירדימו אולי תמות. וזהו, כאילו, היא צריכה למות. כאילו, זהו, שניין של שבוע, שבועיים, נותנים לה נוזלים, אבל איך אומרים, עד שהיא... תתכווץ לגמרי. הלכתי לבקר אותה לפני פסח, היא פגירתה אותי, התחילה לבכות, אמרתי לה, סבתא, כתוב בזוהר שהמצה זה תרופה לכל המחלות. את אוכלי מצה בפסח, ובזאת השם תהיה בריאה. אז היא צחקה, אמרה לי, כאילו, מה, אני לא יכולה, אני בקושי אוכל שותה מים. מה, כאילו, אתה, מה אני יכול לאכול מצה? איזה יכול מצה? אמרתי לה, אל תדאגי, שהבת שלך תשים לך קצת פירורי, מה מים שהיא נותנת לך, טיפה מים, תשים לך קצת פירורי מצה, הקדוש ברוך הוא, איך אומרים? תעשי מה שאת יכולה לעשות. כאילו היא נתנה לה, בליל הסדר היא נתנה לה עם המים, הכפית שנותנת למים, נתנה לה קצת מצה. אחר בבוקר אומרת לה, שושנה, תכיני, תביא לי ביצה, אני רוצה לאכול. התחילה לאכול, חזרה לעצמה, היא חיה מעל 12 שנה בבריאות אחר כך. הייתה כבר משגעת הבת שלה, היא כבר ככה, חזרה לכוחות שלה, רואים, משהו לא יאומן. זהו, נשל פסח. נשל הדמון. תראה, יכול להיות שאני הולך להיות רב מקובל, אתה רוצה להיות השמה שלי, נעשה. 55. אני מלגע איתם קוראים להם רב מקובל, הוא פשוט נותן קבלות, אני מקבל. אוקיי. אז עוד על ענייננו. אז פסח, זה חג הגאולה, וכתוב בזוהר, בוא נקרא קצת על ה... אז ליל הסדר זה ליל מיוחד, מיוחד, מיוחד. אורות, זה ליל שיורד בו הרבה מאוד קדושה, הרבה מאוד אור גדול של גאולת האדם, גאולת הנפש, גאולת הבריאות, כל מיני גאולות. גאולות למיניהם שאדם יכול להיגאל. עכשיו, כמובן שלכל כלל יש את הפרטים שלו. לא כל גאולה אדם זה השנה הזאת, אולי שנה הבאה. יש דברים שזה חלק מהגאולה. אבל אנחנו צריכים לדעת שליל הסדר, זה לא רק שאנחנו עכשיו אוכלים מצות ושרים שירים, דיינו ועוד... קודם כל, בסוגריים, כולם שרים את השיר, די, דיינו, די, דיינו. מה, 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 מה השיר, מה זה בכלל? מה השיר הזה? מה זה די, דיינו? על מה דיינו? שומעים? אילו הקדוש ברוך הוא הוצאנו מצרים, דיינו, אילו קרא את הים, דיינו, מה, מה, אילו הקדוש ברוך הוא הבאנו להר סיני, דיינו. מה זה, מה זה, מה זה היה עוזר שיביא אותנו להר סיני, ולא נקבל את התורה? מה זה דיינו? מבין את השאלה? אתה אומר, הקדוש ברוך הוא, אם הקדוש ברוך הוא הוצאנו מצרים, דיינו. אבל התכלית היה בלי תורה. לא, הוציא אותי ממצרים, דיינו, שם אותנו במדבר, כל טוב, ואז מה? ברוך השם, התייבשנו, ואז הפכנו להיות ממויה. הפכנו להיות, איך קוראים לזה, שהמצרים שאספו אותם כאלה ממויות. כן? בדיחה בשבילכם, מדינת ישראל עכשיו השפזה את החולה הכי מבוגר שהיה פעם. לאחרונה לקחו מומייה, רצו לבדוק אותה. יש להם בעיה לפרק אותה, כי אם פרקו זה יתפרק. אז לקחו אותה לסיטי, לראות מה קורה שם עם הבן אדם. לקחו... מאמי? מאמי, שמו אותו סילו, עשו לו סיטי.
מה היה? הוא היה בריא? כן. עשיתי לראות מה קורה איתו, מה עניינים איתו, מה קורה. אז התברר שהאיש הזה, המצרים אמרו שהיה צעיר, התברר שהוא היה מבוגר, ויש לו, היה לו בעיות עם השיניים, כל השיניים היו הורסות חלקם. כי אמרו שהוא היה עשיר, כי הוא אכל הרבה סוכר. בקיצור, מצב גרוע מאוד. אז אמרו שזה היה חולה הכי, חולה בין 2400 שנה, מסכן, הכי מבוגר בבית החולים. אוקיי. טוב, מעניין לא עניין, עוד סיפור קטן. סתם שאלה מעניינת. איפה במדינת ישראל יש את היהודים הכי מבוגרים? לא לקלקל. מאיפה שמעת? שומעים? אם היו שואלים אותי איפה יש יהודים הכי מבוגרים בארץ ישראל, הייתי אומר, בצפת יש אוויר נעים, או במקום הרצליה שיש כלכלה טובה. בבני ברק יש את המספר הכי גבוה של יהודים מעל גיל 100. בעיר העתיקה, באיזה צד של היהודים, בצד השני שלו. בני ברק זה המקום שהכי יש אריכות ימים בארץ ישראל. והמזג האוויר שם לא טוב, האוויר לא טוב, וצפו, ומבחינת כלכלה זה אחד מהערים הכי עניות במדינת ישראל, אבל הכי מהערים ימים. היה עיתונאי אחד, שהוא עשה סוד סוד בסד בדיקה. הוא לקח ארנקים, בכל הארנק שם 50 שקל, לקח פלאפון, רשם את המספר פלאפון שלו, וזרק את זה בכל הארץ, כל מיני מקומות. בבני ברק הוא זרק 5 ארנקים, וכל החמש ארנקים, אורי כאן יש לך, וכל החמש ארנקים חזרו אליו. בני ברק אין תחנת משטרה. אין תחנת משטרה. אחוז הפשע הכי קטן שיש. מה? השומרים. כן, חבל הזמן, לא? זה הכל שם מצלמות, הכל... אז התשובה היא, תקשיבו, בני ברק זה עיר של תורה. בתורה כתוב, וארכת ימים. אדם שלומד תורה ומשתדל, אז ארכות ימים. ארכות ימים. זה ה... עוד סיפור אחד. לפני שבועיים, הייתי באיזה מקום, לפני שבועיים, שלושה, כבר לא זוכר מתי, מדינת ישראל יש את האיש הכי מבוגר בעולם. שמעתם את זה או לא שמעתם? שמעתי. יש את האיש הכי מבוגר בעולם. עד עכשיו היה ביפן אחד בין 113 ומת. עכשיו, האיש הכי מבוגר, זה אחד בין 112 וחמישה חודשים וחמש שבועות, חמישה ומש וכזה. האיש, הוא עכשיו נהיה ספר הגינס. מי זה אותו? איך קוראים לו? ישראל. מה הבן אדם הזה? הוא יתום, עבר את השואה, הרגו את אשתו והילדים שלו, והיזה, התחתן פעם שנייה, והבן אדם שאלו אותו, הוא אופטימי. עכשיו שאלו אותו, מה אתה מצפה? מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה להיות היהודי שהניח 100 שנה תפילים. עד עכשיו הוא הניח 99 שנים, 99. הוא רוצה, הוא אמר, אגב, הוא לא פספס יום אחד. יש כמה אשכנזים שיש להם משהו גנטי, כמובן, ברכות ימים רבה מאוד, גם לא דתי. לא, לא, אני לא, אני רק מספר על היהודי, ששואלי את היהודי הזה, מה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה להניח, הוא אפילו שהוא כבר מבוגר מאוד, אבל הוא לא מבטר כל יום להניח תפילים. הוא לא מבטר. הוא רוצה להניח תפילים מהמאה השנים של תפילים. טוב, בכל אופן נחזור לענייננו, על הליל הסדר, זה זמן מסוגל לצאת מהגלות לגאולה, ועכשיו נצאת מה שדיברנו על הדיינו. מה פירוש דיינו? התשובה היא, דיינו הפירוש, שהקדוש ברוך הוא עושה לך משהו, שהקדוש ברוך הוא עושה לך משהו, תסתכל את הטוב שהוא עושה לך. אם הקדוש ברוך הוא הוציא אותו למצרים, זה מספיק כדי להגיד לו תודה. מספיק להגיד לו, לא צריך, אם אדם חושב, כדי שאני אגיד לשני תודה, הוא צריך לעשות לי את זה, את זה, את זה, את זה, את זה ואת זה, כולי, ואולי, אני אגיד לו. למה? אדם, כל טובה שאדם עושה לך, כל דבר, כל חסד, כל דבר, תתייחס את זה. אדם טרח למענך, עשה פה, השתדל, תגיד תודה. גם אם אתה לא בדיוק את כל מה שרצית, זה מה שכתוב פה, אנחנו שרים, דיינו. אם הקדוש ברוך הוא הוציא אותם מצרים, גם השיבוד שהיה מצרים, והקושי, עכשיו בזה אנחנו נמצאים במדבר, אתה כבר לא באותו קושי. נכון, קשה לך, אבל אתה כבר לא באותו קושי של מצרים, זה כבר תודה, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה רבה. כל שכן שהוא קודות יוצריים, והביא אותנו למעמד הר סיני. אילו קרבה לקדוש ברוך הוא למעמד הר סיני, למה דיינו? כי במעמד הר סיני,
שעם ישראל הגיעו להר סיני, לא יודע מה קרה, אבל כל עם ישראל נהיו כאיש אחד בלב אחד. תדעו לכם, אם עם ישראל, תודה, אם עם ישראל לא היו מתאחדים, כתוב, ויחן העם, לא כתוב ויחנו, ויחן, שון יחיד. אם עם ישראל לא היו מתחברים להיות אחד, לא היינו מקבלים את התורה. וכמה זמן זה נשאר? 2 דקות. עם ישראל התחבר. כמה זמן? שאלה טובה. יכול להיות שעד חטא העגל. יכול להיות. אבל עם ישראל התחבר. והחיבור הזה נתן שיש אפשרות לקבל את התורה. קדוש ברוך הוא נתן, יש אפשרות לקבל תורה. האחדות של עם ישראל. עכשיו אתה שואל כמה זמן זה נשאר? זה נשאר לנצח. כי ברגע שעם ישראל התחבר וקיבלנו את התורה, גם עכשיו, כאילו, התורה עדיין נמצאת אצלנו. זאת אומרת, היסוד של החיבור קיים. אנחנו צריכים ליצור אותו, אבל הוא כבר בבסיס. יש שאלה... מה זה? תודה רב. מה זה? מים. זה נראה בקבוק של ארק, בואו נשאר. זה עוד כמה משהו. יש כאלה וילי וודקה, אני אומר להם, זה טוב למכונית, שים בדלק, זה יכול לנסוע מצוין. טוב. אז יש שאלה, למה הקדוש ברוך הוא מלמד, כתוב שהתינוק בבטן לומד, יודע את כל התורה כולה. כל התורה כולה. תינוק בבטן יודע את כל התורה כולה. כשהוא נולד, בא מלאך ומשכח לו את התורה. לפני הרבה שנים היה בירושלים תינוק, שלא יודע בשביל מה קרה למלאך שלו, לא הספיק להגיע, שכח. היה תינוק, ילד קטן. איך שהוא התחיל לגדול בגיל 3-4, התחיל לדבר, גמרות, בבלי, ירושלמי, ממש. ממש, בגאולה. בגאולה, פשוט ילד קטן יודע את כל התורה כולה. המלאך, לא יודע מה קרה לו, יכול להיות שהוא הלך בדרך, החליק, לא יודע מה עבר עליו. לא יודע מה... שכח. והילד הזה ידע את כל התורה כולה. הכול. כל מה שאתה שואל אותו יודע. אני לא יודע אם הוא חי, ולקחו אותו לרבי מגור, כאילו לא ידעו מה לעשות איתו. לא ידעו מה לעשות איתו, כאילו מה קורה עם בן אדם כזה? איזה גן שולחים. איזה גן, כן, אבל לא ידעו, גם פחדו מזה, כאילו שזה, יש דברים, כל מיני מאורות חריגים כאלה, שזה אחר כך בא על חשבון דברים אחרים, לקחו אותו לרבי מגור, הרבי מגור, מי שיודע, היה אנשים בקדושים מאוד, בדרגות מאוד גבוהות, ברוחניות. בשבילכם סיפור קטן רק על הרבי מגור. היה, יש אחד, היהודי מאוד מפורסם, הרב לופיאן. הוא כתב ספר 3 כרכים, לב אליהו. הרב לופיאן, אליהו לופיאן. שמעתם או לא שמעתם? הוא היה משגיח של כפר חסידים, והיה לו פנקס שהיה רושם את העבירות, מה שהוא עשה וזה. היה לו פנקס כל פעם. מישהו יום אחד הגיע לפנקס, בדק, בקיצור, היה שם איזה 2 שבועות, ספק עבירות, איך מישהו... בדיחה. יום אחד, הרב קץ, בראש שנה, הלך לעשות תשליך. אז מישהו הלך אחריו. אז מישהו שואל את ההוש, הלך, מה אתה הולך אחריו? הוא אומר, אני הולך לקחת את מה שהוא זורק. אצלו, עם מצווה לא נשלפת, הוא עושה תשליך. הוא אומר, אני הולך... אורי, זמן זה זמן. אורי! אורי, אורי. אתה יכול לשבת פה. אז הרבי, לב אליהו הלך לרבי מגור ואמר לו, הרב, תברך אותי. והלב אליהו, הרב לופיאן, היה לו גילוי אליהו. אשתו הייתה חולה, ומדובש נותן לו איזו תרופה, אשתו הייתה פעם. הוא חיפש, הוא לא מצא אותו. אז הוא בא לשפת אמת, לרבי מגור, אמר, כבוד הרב, תן לי ברכה. הרבי מגור מסתכל עליו, צוחק, הוא אומר, מי שהיה לו גילוי אליהו, הוא לא צריך לקבל ממני ברכות. אז הלב אליהו חייך, אמר לו, מי שיודע שהיה לי גילוי אליהו, אז אני כן רוצה... חכמי ישראל. בקיצור, אז לקחו את הרבי מגור, זהו. נשכח ממנו כל התורה כולה. אחר כך הוא הוציא אותו, מה אתה יודע? שום דבר. השכיח לו את התורה. למה הוא עשה את זה? מה? הוא יודע איך לדבר כמו מבוגר?
לא, לא, ילד קטן, אבל הוא... אתה שואל אותו, מה כתוב בגמרא פה, מה כתוב שם, הוא רק כן לא, תחץ על הכפתור, הוא מתחיל... למה הוא השכיח את זה? מה העניין? אז לכן, אם אני לא יודע, זה לא בתחום שלי, אבל יכול להיות שדבר לא נורמלי, כדאי, איך אומרים, יכול להיות שאם לא היה, הוא היה, הוא יוצא משוגע, הוא מטורף, הוא שהוא סתם, אתה לא יודע, דבר שנולד דבר לא נורמלי, אתה לא יודע לאיפה זה הולך. קראת פעם קצת על גאונים, מה שקורה להם? יש כמה גאונים. יום אחד, ראיתי כתב של מישהו, יש לנו בישיבה רבנים שמלמדים, יש ישיבה בירושלים שקוראים לה מכון לב, הם לוקחים, המכון לב, יש להם ישיבה לילדים צעירים, הם לוקחים שם רק גאונים, מגאונים ולמעלה. יום אחד, אני רואה את אחד מהמורים עם כתב יד של, כתב יד של תלמיד, אני מסתכל, אני אומר לו, תשמע, הבחור הזה גאון, לפי הכתב יד, אפשר לראות את זה. אז הוא אומר לי, הוא לא גאון, הוא גאון הגאוני. אמרתי לו, ומה עוד? הוא אומר, הוא ילד קטן, הוא אחד, בשכל גאון, משהו, נוסחות מתאימות מפוצצות ברגע אחד פותר אותם, אבל הוא ילדון, משהו, קיצור, זה מין סלט כזה ש... שאתה לא יודע איך להסתדר עם הבן אדם. הגאונות האלה לא, לא תמיד. אנחנו אומרים, יש גאונות שגובלת בשיגאון, זה לא פשוט בכלל. בכיתה של הבנות שלי, שלמדו, היו שתי גאוניות, משהו... המורות פחדו, אחת בקיעה בכל התנך, כל הספור נורדה, היא הייתה אומרת למורה, אבל את סותרת, ביוב, כך וכך, פסוק זה ופרק זה, סותר אותך, משהו אמרה, כאילו, אין לי אפשרות להתמודד, שתי בנות חבר, שתי גאוניות, יודעת את כל מש, קוראים טקסט במיעוט, אחת תספרה לבן אחת תמיד, בכיתה היא לא לומדת כלום, מגיעה לבחינה, הכל מיעוט, מיעוט, היא רק... מסתכלת על הבחינה, מה החומר? אה, כן, תודה רבה, היא ראש עוברת מהר או משהו כזה, מי יופ, אין, לא פחות. אבל זה לא, לא תמיד זה טוב, כל הגאונות הזאת. טוב, בכל אופן, רק נזור לענייננו, יש שאלה, למה הקדוש ברוך הוא מלמד את הילד בבטן את התורה, ולהשכיח לו את זה, בשביל מה צריך את זה? אתה מלמד מישהו, משכיח אותו. ואותה שאלה, שנשאל, אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את האיש ואישה, איך הוא ברא את האיש ואישה? איך הוא ברא את האיש ואישה? מחלוקת. אז זו המחלוקות, איך הוא ברא? תדעו לכם שקדוש ברוך הוא ברא את האיש ואישה, הוא ברא אותם מחוברים. הוא ברא אותם מחוברים. זה אמיתי. אני לא בעשר. הוא ברא אותם מחוברים. אגב, הרבה פעמים שם שהקדוש ברוך הוא ברא את האישה מהצלע, זה לא פירוש. המילה בעברית צלע זה צד. אז יש חז"ל שאומרים שקדוש ברוך הוא ברא איש ואישה ביחד, אחד, הם היו דבוקים אחד לשני, ואחר כך הוא חתך אותם, הוא חתך את שתיהם. פריד אותם. עכשיו השאלה היא, ולכן כתוב, אעשה לו, מה כתוב? אעשה לו עזר כנגדו. כי עד עכשיו הייתה דבוקה, עכשיו היא עוזרת לו מול הפרצוף. אעשה לו עזר שכנגדו. השואלים, שאלה מאוד פשוטה. הקדוש ברוך הוא ברא אותם מחוברים, ואחר כך הוא חותך אותם, תראו אותם מכתחיל, הם מפרדים. מה התשובה? התשובה היא, שאם הקדוש ברוך הוא היה בורא אותם מפרדים, הייתי אומר שאיש ואישה הם לא קשורים אחד לשני. אז הקדוש ברוך הוא אומר, תה לך איש ואישה הם אחד. הם אחד. לא טוב יהיה האדם לבדו, כן? כן. אעשה לו, זה כנגדו. לא טוב יהיה האדם להיות לבדו, שהוא אחד. הוא היה אחד. אעשה לו עזר, כנגדו. אז אני חותר ועד עכשיו, הם נהיים שתיים. רוצים לחזור למצב הראשוני. אז התשובה היא, אם הקדוש ברוך הוא לא היה בורא את האיש ואישה כאחד, אז בעצם החיבור של איש ואישה לעולם היה נשאר שניים. והקדוש ברוך הוא בכוונה עושה את זה, שהאיש ואישה הם בעצם והיו לבשר אחד, הם חוזרים להיות אחד. זאת אומרת, יש דברים שאתה עושה אותם ואתה מבטל אותם, אבל גם כשאתה מחזיר אותם, זה חוזר למצב הראשוני. אז שעם ישראל קיבלו את התורה פעם אחת, נגמר הסיפור. האחדות קיימת. עכשיו, קל לנו ליצור אותה. זה לא בלתי אפשרי. זה אפשרי, רק צריך לעבוד את זה. בכל אופן, נחזור עכשיו לגבי ליל הסדר. ליל הסדר זה לילה מיוחד, מיוחד שבדברים, שבו הקדוש ברוך הוא מוריד שפע גדול מאוד על עם ישראל, עלינו. בזוהר כותבים הרבה מאוד, אני אקרא לכם, כתוב, מצווה זו, לספר בשבח שיציאת מצרים, שהוא חיוב על האדם, לספר בשבח הזה לעולם. וכך ביארנו, כל אדם המספר בשיציאת מצרים בסיפור, הוא שמח בחדווה,
עתידו לסמור בשמחה בשכינה לעולם הבא, שהיא השמחה הגדולה מהכל. לפי שזה האיש היה משמח בארגונו. והקדוש ברוך הוא משתעשע בסיפור ההוא, באותה שעה מאסף הקדוש ברוך הוא לכל פמליה שלו, ואומר להם, לכו ושימו סיפור השבח שלי שמספרים בניי ושמחים בגאולתי. הקדוש ברוך הוא קורא לכל המלאכים, ואומר להם, חבר'ה, תרדו למטה. תרדו למטה, תרדו למטה לבתים של היהודים, ותקשיבו טוב, לכו תשמעו מה הם מספרים עליי, וזה לא נגמר, ושומעים סיפור השבח של השמחים בשמחת הגאולה, אז באים המלאכים משבחים לקדוש ברוך הוא על כל הניסים, והגבורות ומעלילים לו על העם הקדוש שיש לו בארץ, ואז נתווסף לו כוח וגבורה למעלה, וישראל בסיפור ההוא נותנים עוז לריבונם, כמלך שנתווסף לו כוח וגבורה. זאת אומרת, כתוב שבניסן נגאלו, בניסן עתידים להיגאל. מה הפירוש? כיוון שאנחנו, בליל הסדר, משפרים ומשפחים את הקדוש ברוך הוא, כל העוצמה הרוחנית הזאת עולה למעלה לשמיים, והקדוש ברוך הוא מוריד את זה פעם נוספת, להוריד גאולה לעם ישראל. אז ככל שאנחנו יותר מתחזקים בסיפור הגאולה, ככה אנחנו מקרבים את הגאולה. ככה אנחנו נותנים עוצמה לגאולה. וזה כתוב בזוהר, אז לכן ליל הסדר הוא כולו אורות גדולים מאוד. ולכן, סתם, קודם כל, יצא טובה גם לאנשים. כידוע, שיש לנו אנשים צדקניות, שהם עושים מלחמת חורמה בפסח, לא יודע נגד מי, אבל הם החליטו גם מלחם נגד האבק. יש מלחמה על האבק ועל הזה. אז מה שקורה הרבה פעמים, ככה, קודם כל, יש בדיחה שאומרים שאבק זה לא חמץ, ואחר כך, בדרך כלל אומרים לכל הילדים לצאת החוצה, והילדים, זה לא קורבן, שולחים אותם, והבן, תעלה, תראה, הוא לא קורבן עולה ויורד. בכל אופן, מה שקורה הרבה פעמים, קודם כל, יצא טובה, דיברתי, אני אגיד את זה עוד פעם, מישהו פעם שאל אותי לפני הרבה שנים, הוא אמר לי, למה אין מצווה מדאורייתא לישון כל יום שישי, בצהריים? הוא שאל אותי, והוא כל כך צודק, היה רב אחד, שהוא היה כל יום שישי בצהריים יושב. ואגב, אני מציע, זה עצה, חפשים סגולות, זה עצה מצוינת. למה? אדם, יום שישי בצהריים הוא יושן, איך הוא מגיע לשבת? No. בדרך כלל אנשים שמגיעים לשבת, הם בדרך כלל עובדים קשה קשה כל השבוע, מגיעים יום שישי, ככה עד הסוף רצים עד הדקה האחרונה, ואז מגיעים לשבת, בדרך כלל הרבנים, אגב, אני אמרתי לרבנים שבערב שבת כדאי מאוד להאריך בדרשה, כי אז אנשים יושנים, לפחות שיש לי קצת יותר זמן. ושידבר בכל מונוטוני נעים, כדי שמרדנו את זה. אבל מה שקורה בדרך כלל אנשים, ליל שבת, אנשים מאוד עייפים, יאללה, אין להם כוח לילדים, אין להם כוח לשום דבר, ואז מתחילים בעיות של שלום בית, כי מי שעצבני, הוא מתחיל להיות כועס, אבל אם אתה יושן ביום שישי, והגיע לשבת, רגוע, הילדים עושים שטויות, אתה מחייך, צוחק, יש לך זמן להאריך איתם, לספר איתם, זה עניין של שעה. אתה מגיע בן אדם אחר לגמרי, אתה מגיע בן אדם אחר לגמרי. ולפעמים הכל אדם כאילו, אתה יודע, גם לאנשים שישנו ביום שישי, שעה אחת, אתה יושן לפני שבת, אתה פשוט נותן כוח וצורר. ואותו דבר ליל הסדר. ליל הסדר מאוד כדאי שבערב ליל הסדר לישון. אפשר לישון, שמגיעים לליל הסדר, זה לילה אחת בשנה, להגיע עם עוצמה ועם כוח ולא ככה. יש נשים שחומרים, זה יציאת מצרים, אתה רואה אותם מגיעות לליל הסדר, חומרים, השם ישמור, רק שהראש שלו ייפול תוך המרק, כי הם כנסו בפנים שם, וממש, ברגע האחרון, לא לטבוע במרק. וחבל, כאילו, כל כך, כל המטרה של כל הפסח, כל ההכנות, כדי להגיע ליל הסדר כמו שצריך. ובסוף, בליל הסדר, פתאום אתה מאבד, אתה עייף, אז אתה לא יכול להתרכז, אתה איך אומרים? צריך ג'ק לפתוח את העיניים שיחזיקו מעמד. אבל לא, חבל. בכל אופן, אז ליל הסדר זה ליל נפלא מאוד. של החיזוק לגלות ולגאולה ולספר ולשמוח. ומה שאמרנו, אדם לא יודע. עכשיו עוד דבר חשוב. הרבה פעמים רבנים אומרים כל מיני דברים. ותדעו לכם שהאורות שיורדים, לא תמיד אתה מרגיש אותם, אבל האורות האלה פועלים. שהרבה פעמים, אדם בעצמו פשוט מרגיש קדושה, הוא מרגיש איזה רצון, משהו.
הוא לא יודע מאיפה זה. ואתה לא יודע, כמו שאמרנו, אדם שעשה פעם מצווה, אדם שיש לו הורים צדיקים שעשו מצוות, אדם שהגיע למקום מסוים, האורות האלה משפיעים עליו. האורות האלה משפיעים עליו. הגיע בפורים אלינו, על הישיבה לפורים, הגיע בחור חילונים, ככה, אחרי סוף הסעודה של פורים, ביום שישי בשעה, 4:30, תיקחו לנו את המגילה, תיקחו לנו את המגילה. הגיעו, וולקאם, ברוך הבא. שני יהודים, אתה רואה שהם כולם צמים, שיקחו להם את המגילה. ואתה שואל, כאילו, מה לכם אל המגילה? מה הבעיה? 4:30, אנחנו מדברים יום שישי כבר, כאילו, עוד כמה, שעה וחצי של שעה בשבת, באים יהודים, תקרא את המגילה. אז הגיעו אליי, אמרתי, איפה נמצא להם מגילה עכשיו? בעל קורא היה לי, מצאנו אחד שהוא בעל קורא, אבל לחפש מגילה. אמרתי, יהודים רוצים להשתדל. עליתי למעלה בית מדרש, אני בוצר בכזה שבית מדרש, צבי בינה שכח את המגילה שלו. עד היום לא יודע, אני חושב. לא, אני צריך להגיד לו שהשתמשנו, קודם כל מותר להשתמש. כתוב בהלכה שאדם ניחלה שעשו מצווה בממונו. אבל כמובן רק להחזיר את זה למקום. קיצור, אז הוצאנו את המגילה, קראו להם, היו מאושרים ושמחים. אמרו, פעם ראשונה שקראו לו, ככה, הבעל קורא קרא רק בשבילהם, ולאט. אמרו, פעם ראשונה שאנחנו מבינים את הסיפור של המגילה, נהננו. שאלתי עצמי, איפה זה הגיע? אז היה להם איזה רצון, הנשמה היהודית פועלת בפנית צדה ככה, מחפשים את ה... איפה לפעול, איפה... זה יוצא, זה פועץ. רק במקרה. סיפרתי לחבר'ה סיפור, ספר גם עוד פעם אחת. הייתה בחורה, זה שקראתי את זה, שבוע שעבר, הייתה בחורה אחת שהעבודה שלה באוניברסיטה היה לכתוב דוקטורט על שבת. דוקטורט על שבת. טוב, איך אני יכולה לכתוב דוקטורט? שואל אתכם לחפש חומר, ואז אמרו לה, תשמעי, אולי תתארחי את זה משפחה דתייה בשבת, תראי מה זה שבת. אמרה בסדר, חיפשה, שאלה איפה אני מגיעה למשפחה מסוימת, אמרו, לך למשפחה הזאת עם בעלי חסד, יקבלו אותה. דווקא בדרך, אני אוכל להיות אצלכם בשבת? כן. מתי להגיע? אמרו לו, את השעה. מה צריך להביא? כמה צריך לשלם? חינם. מה צריך להביא? שום דבר. זהו. הגיע לשבת, כמובן, היא עקבה אחרי כל המשפחה, לראות וזה. ואז מוצא שבת, היא שאלה, אני יכולה להיות גם שבת הבאה פה? אמרו לו, בבקשה, ברוכה הבאה, וולקאם. הגיע עוד שבת ועוד שבת, וכל שבת היא כבר פעם היה, הבגדים יהיו יותר ארוכים, כבר פעם היא עמדה בקידור, נטלה ידיים בלי ויכוחים, קיצור, התקדמת, לאט לאט, סטפ ביי סטפ. אחרי כמה שבתות טובות, זהו, החליטה, אם זה השבת, זה הבית היהודי, אני חוזר בתשובה, זה מה שאני רוצה. אבל הגיע, אחרי כמה ימים, הגיע מישהו צורק עליהם, תגידו לי, אתם, הבחורה הזאת הייתה אצלכם? אמרו, כן. תגידו, מה עשיתם? ספרתם לה את הראש, מה אתם עושים? היא החברה שלי? מה עשיתם לה? אמרו, אנחנו לא יודעים מה שעשינו. הייתה פה בשבת, אבל אתה מוזמן גם לראות מה זה שבת. אמר, בסדר, מה אני צריך לבוא, שום דבר, חילה, זה. הוא בא, מוצא שבת, אני יכול להיות ביום שבת, אבל בבקשה, תהיה גם, מוצא שבת. הוא נהיה כמה שבתות, ושניהם חזרו בתשובה והתחתנו. ככה, כוחה של שבת. לא דיברו איתם כלום, שום שכנועים, שום כלום. הגיעו לשבת, אכלו משולחן שבת, אכלו את המתמים, בטח האישה ככה אמרה, תכבוד שבת קודש, זהו, הקדושה עובדת. הקדושה עובדת. אתם יודעים שהרוב היהודי, הרוב היהודי היה בהתחלה כולו חילוני. יודעים את זה או לא? לא מכרו דירות את הדתיים. רצו שזה יהיה שכונה של אנשים, אומנים, ציורים שאף אחד לא מכיר אותם, משהו כזה. זה מה שרצו שיהיה הרוב, כמו כזה משהו כזה, סטייל. ואז כמובן התחילו לבנות את הישיבות. יש ברוב קרוב ל-20 ישיבות. כמה שהרוב הקטן, ממש. כן, קרוב ל-20 ישיבות. לא תאמין. זה כולל את הסמינר של הבנות? לא חושב, אבל בלי הסמינר היה, יש מספיק, היה, ברוב היש. כאילו מה שקרה, מה שקרה, הגיעה ישיבת הכותל, ישיבת פורת יוסף, ישיבות של הבנים. מה? ישיבות של הבנים. כן, המון ישיבות. מה שקרה, הרוב, פשוט, מי שהיה ברוב, או שחזר בתשובה, או שהתחילו להגיד, אנחנו לא יכולים להיות פה. ברוב אגב, כולם מתנהגים מחבדים. חילונים אמרו, אתם הדתיים, אנחנו לא יכולים להיות פה. כאילו הקדושה, או שאתה נכנס לקדושה, או שהקדושה דוחפת אותך. כן, אפשר להיות. והיום ברוב נשאר שני חילונים, נשארו, זהו, זה ה... ככה. כולם, הרוב כולו ממש, ואף אחד לא דיבר עם אף אחד. וכל מי שהיה או חזור בתשובה,
או שלקחו את הרגליים, אנחנו לא יכולים להיות פה. בסדר. הקדושה משפיעה. היא פועלת, משפיעה. אין, אין, אין מה לעשות. זה, זה הכוח רוחני. אז גם בליל הסדר, אני צריך לגמור, גם בליל הסדר, יש השפעה. גם בליל הסדר, יש השפעה נפלאה מאוד שיורדת קדושה לעולם. והשאלה היא, אם אתה מכין לקבל את הקדושה, תכין כלי. הכלי זה השמחה. המחשבות, הקדוש ברוך הוא, תודה רבה על האור שאתה נותן לי, על המחשבות, האהבה, השמחה, החיוך שלך, כל זה, אתה מקבל אורות. יש אנשים בדרגה יותר גבוהה שהם כבר, איך אומרים, גם בליל הסדר כבר מרגישים התעוררות גדולה מאוד. וגם אם לא הרגשת, אבל הקדוש ברוך הוא נותן לך את זה ונמשיך הלאה. עכשיו אני רוצה לדבר על כמה נקודות העיקרים של ליל הסדר, שצריך לדבר עליהם. רבותינו נמדו כי הילדים העיקרים של השם האלה מחובב את זה הציפור יציאת מצרים ארבעה. חיזוק האמונה. עכשיו, אדם שואל שאלה, מה אני צריך ללכת מליל הסדר? א', נקודה אחת, זה חיזוק האמונה. מה זה אמונה? נתחיל ככה. כתוב בפסוק, האמנתי כי אדבר. האמנתי כי אדבר. איך אדם נשאל, איך אני פועל על עצמי? התשובה היא, ככל שאתה מדבר, פועל בדבר מסוים, ופועל את זה, הדבר הזה משפיע עליך ומשנה אותך. שואלים למשל בהלכה בהלכות צדקה. אדם יש לו אפשרות לתת צדקה 100 פעמים, לתת 100 שקל לעני אחד, ולתת 100 פעמים שקל לעני. מה ההלכה? מה ההלכה? מחלוקת. 100 פעמים. שיתן 100 פעמים. שקל, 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 שקל. למה? ככה כתוב ברמב"ם. אחרי המעשים נמשכים על הראש. כשאתה מתרגל לתת 100 פעמים, חיזקת לך בעצמך את מידת הנדיבות. אתה נותן פעם אחת, כל הכבוד, אבל היד שלך זזה פעם אחת. ככה היה שזזה שלך 100 פעמים. 100 פעמים. אדם צריך להרבות, ולכן האמנתי כי אדבר. אם אדם יוצא החוץ על השמיים, מסתכל, וואו, הוא שום דבר עם עצמו. אגב, היום אין בעיה לדבר עם עצמו, כי לא תמיד יש לך בלוטוס, לא בלוטוס, פעם היום הוא לא נורמלי. אבל היום אתה יכול להסתכל בשמיים, מדבר והכל בסדר. אני רואה אנשים במכונית, פעם אתה רואה, הוא ככה מדבר, צועק, מה קרה לו? כולם יודעים, יש טלפונים, יש קשר, ישיר. אז גם אדם יכול לצאת. לפני הרבה שנים היה סיפור מצחיק, מישהו הגיע לאמצע המנהטן והוא היה צריך להתפלל מנחה. הוא אומר, מה, אני אעמוד באמצע מנחה, באמצע המנהטן, יצחקו עליי. הוא עמד לי על טלפון ציבורי, קשר אחד, שם ספוטה דיפר, ואני הייתי לא יודע לו, אז היום אין בעיה, אתה יכול ליצור. כבר אדם יוצא החוץ, יוצא בחוץ, תקר לשמיים. וואו, איזה שמיים יפים. לפני הרבה שנים, כשהייתי צעיר ככה, היינו עובדים בחופש בצביעה. הצלת יום אחד גג. זה הרבה עבודה, מאוד קשה, נכון? לדבר גג זה קשה עם הידיד וזה. קצת יחוץ להסתכלתי, וואי, הקדוש ברוך הוא צבא את כל השמיים בכחול. ככה, ואתה רואה את השמיים כחול, אגב בירח הכל שחור. הקדוש ברוך הוא ברא שמיים כחולים בשבילנו. איזה יופי. אתה מסתכל, יש לך עננים. מי יודע מה זה עננים? זה המטוסים של השם. אתה רואה מטוס? איזה רעש, איזה לכלוך עושה. יש הקדוש ברוך הוא מטוסים, שקקים לבן. מטוסים מלאים מים, שקט. נוסעים, ככה יפה, בשמיים. זה המטוסים של השם. זה התעופה שלו, כמו מטוסים. עבר הזמן, אין תאונות ואין זה, אין בעיות, אין דש, לא יכול להפיל את המטוסים. כל בסדר. אז יש, אתה רואה, קדוש ברוך הוא, אתה מסתכל, זה שמיים יפים. כתוב, מי שרוצה לקבל ליראת שמיים, מסתכל על השמיים. אז אתה רואה את כל העננים. קדוש ברוך הוא ברא את זה. אתה יכול כל זה, אתה אומר, מי ברא את אלה? פתאום שיש בשמיים טונות של מים, טונות של מים. וזה לא נופל, זה נשאר למעלה. איך זה עובד? מה זה משנה? בורא עולם עשה את זה. אתה רואה ציפורים, כל דבר שאתה מסתכל ואתה רואה, אתה כולך התפעלות מהשם. ואם אתה מסתכל ומדבר על זה, אתה מקבל חיזוק באמונה. עוד חיזוק באמונה, ועוד חיזוק באמונה, ועוד שיש בורא עולם, ושהוא חכם, ושהכל תקני, והכל בסדר. וגם אם יש לנו קושיות באמונה, מי שבאמת יחשוב על קושיות, לא רוצה להגיד, מי שישאל שאלות בקושיות באמונה, בעצם זה בדיחה. טוב, אני אגמור את זה. אז מי שישאל שאלות באמונה זה בדיחה. כאילו, תארו לכם, כאילו, יש גאון הגאונים, שכתב איזה, לא יודע, משהו עצום, ואתה בא שואל באמצע, תגיד לי, למה פה כתבת שתיים כבוד, שתיים ועוד שלוש, למה לא כתבת פה? תגיד לי, אתה מורמלי, מה אתה שואל שאלות? יש נוסחאות אדירות, תסתכלו מחשבים. יש לנו בכל המחשבים המון המון חלקים. מישהו יבוא למהנדס,
תראה, החלק הזה לא מוצא חן בעיניי. למה הוא נמצא פה? תעביר אותו לשם. תגיד לי, מה אתה מבין? מה ההבנה שלך באלקטרוניקה? אתה מבין כמה טרוזיסטורים יש פה וכמה מערכות שלמות? תוכנות מחשב, כן, תסתכל. צריך להחליף משהו, תחליף משהו, זה בלגן. למה זה כך? כשאדם שואל שאלות, למה? הוא בעצם פונה לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, תשמע, יש לי כמה רעיונות בשבילך. למה אתה עושה ככה? בוא, תשמע, אם היית שואל אותי, אבל אני אומר, תדעו לכם, תודה רבה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. עם אנשים, הקדוש ברוך הוא, היה נותן לכל אחד לעשות את רצונו, העולם היה פה קטסטרופה, חבל הזמן. היו עושים פה את העולם מזמן. כמו שהגמרא מספרת, על ההוא עם השידוכים, אותה מטרונית שהחליטה לעשות שידוכים. קראת את הסיפור? עשה שידוכים. אחת מלכה, גויים, שאלה את הרב, מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא ברא את העולם, מה הוא עושה עכשיו? מה יש לו? מופתן. מה הוא עושה? הוא אמר לה, לא, הוא מזווק זיווגים. אז היא אמרה, מה? אז גוב, גוב, איזה שמה. איך עושים? הלאה. אז מזווק זיווגים. אז היא אמרה, מה הבעיה? אני גם עושה זיווגים. היה לה אלף שפחות ואלף איזה עבדים, שמה אותם בשורה, איך אומרים, אתה להוא, אתה היא. קיבלת משת חנות, מיליון דולר באותו אלף דולר לכל אחד, מיליון דולר, שת חנות. למחורת מה קרה? את המיליון דולר הייתה צריכה לשלם בית חולים, זה אי עשה לו עין, זה הראש. אי אפשר לשדר ככה. הוא אמר, עכשיו אני מבין, הקדוש ברוך הוא יודע, דבק זיווגים. בכל אופן, אני אחזור לעניינו, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. אם אדם מחזק את האמונה ובודק, סתם רואה כל דבר על היד, על השערות, על כל דבר. זה אחד. שתיים, כבוד הקדוש ברוך הוא והשירה לשם יתברך, יש מצווה לשיר לקדוש ברוך הוא לרומם. השמחה והתכבדות במעלותינו, צריכים להעריך את בכל זה, אבל לדעת שאנחנו צריכים, יהודי צריך לדעת, אני חשוב ויקר בעיני הקדוש ברוך הוא. אני חשוב ויקר בעיני הקדוש ברוך הוא, והשלישית, ההודיה. שליל הסדר זה ארבע נקודות שאדם צריך לבדוק, וכזה, הכל זה מופיע ברמב״ם, את כל הדברים, הנקודות האלה של מה שנזכור, שאנחנו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ונתן מכות לפרעה וכולי, וכבוד השם, והשמחה, שאנחנו מכובדים, קדוש ברוך הוא אנחנו בנים של השם, אנחנו כל ישראל בני מלכים, והדבר האחרון זה ההודיה של להודות לקדוש ברוך הוא על שהוא גאל אותנו והציל אותנו. הודו לאדוני כי טוב, כי עולם חסדו, ותודה למשפחת יהושע על שהזמינו אותנו, אנחנו פה התענגנו גם על האוכלים. הם מתוקים אחד אחד. אוקיי. אתם יכולים, אני חייב ללכת, יש לי איזה משהו דחוף. דחוף. בסדר. מי מקפיץ אותי לאיזה עמד יד? אתה מקפיץ? לא, בן, בן. בן, אתה מקפיץ אותי לעמד יד? כן, כן, בשמחה. תודה רבה. בן. תגיד, למי מקפיץ אותי אחר כך Is it okay if we prepare a bit? Yeah. We want to clear up. I mean, yeah. We have six guys who didn't break. Yeah.